טוב, עוד אחד, שוט לאלוהי נפתלי חסן בן אסתר. מעשה בבעל מאפייה, שוט, רבותיי. מעשה בבעל מאפייה שערך מבצע מיוחד במאפייתו למשך ימי החנוכה. כן, זה קשור לחנוכה, לא נורא. סופגניה משובחת בשתי שקל בלבד במקום בארבע שקל. באחד מימות, כן, מימות החנוכה, נכנס יאיר למאפייה וגנב מגש, גנב מגש גדול מקרטון שהיו בו 50 ספגניות לרגל מסיבת חנוכה שעמד לערוך בביתו באותו ערב. לאחר האירוע, תודה רבה. לאחר האירוע ערער יאיר הגנב בתשובה והחליט לפנות אל בעל המאפייה ולהשיב את דמי גנבתו. יאיר התנצל בפני בעל המאפייה על הגנבה, הניח לפניו שטר של 100 שקלים ואמר, גנבתי לך 60 ספגניות, כל אחת, 50, שכל אחת נמכרה בשתי שקל, הרי לך 100 שקלים עבורם. מה ישתומם למולו בעל האפייה, ידידי היקר, עליך לשלם לי 200, כי למעשה מחיר כל סופגניה הוא 4 שקלים, ו-4 כפול 50 שווה 200. ומה משאיר יאיר הלמדן, מה משיב לו? הרי אם הייתי עובר בקופה עם הסופגניות והייתי משלם אל 100, מדוע ששלם 200? ידידי, תערב בעל המאפייה, המבצע המיוחד שלנו מיועד אך ורק לקונים, לא לגנבים. ממילא, וממילא, עליך לשלם את המחיר הריאלי עם הסופגניות. רבותיי, מי הדין? 100 שקל. באמת? בעל החנות. 100 שקל. מחזיר לך. שמע, אפשר להגיד לזכות אותו, שמע, חזר בתשובה, אבל לא סיפור. חזר בתשובה. תביא, תביא שם. מה אתה אומר? תביא אחר חזר. אז נתים לו עכשיו במבצע. זה המחיר. אורגינל הוא לצן הבעל המכול. לא צריך לנותר משהו. זה הזה. בעיה זה שלא תחשב. שוט. נו? שוט אחר. הרי למה הוא מוכר בשתיים במקום בארבע? הוא יכול, נכון? זה אולי... בוא נראה דעת תורה. בוא נגיד אם הוא היה צריך לגשת את זה, את האחרונת זה למה שהוא עובר. ראו גם אהב לו. ומה? אולי מישהו אחר יש לו את הסוגיות האלה. הוא עכשיו כאילו היה במצוקה כשהוא היה תריך את זה. לא דבר, אין לי בעיה. טוב גלך, אני זה שבת מאחרים מלא, מה? שבת כבר רבע חמש. אוקיי, תשובה. היה צריך לקבל את התשובה שלו. מחיר מבצע אינו נחשב למחיר שוק ריאלי, שעל פיו נקבע את שוויו של המוצר בשעת הגניבה, משום שמבצע עורך בעל חנות אך ורק ללקוחות כדי לעודדם להיכנס לחנותו, לקנות אצלו ולהגביר את כוח הקנייה בחנותו. אך מבצע בוודאי אינו מיועד לאחד שבא ממטרה לגנוב ולא לקנות. לכן הגונב מוצר שמבצע במבצע, או אפילו הזיק למבצע, אולי אפשר להגיד, ישלם את מחיר השוק הרגיל של המוצר, בכל מקרה שמחיר המבצע אכן נמוך ממחיר המקובל בשאר הצרכניות. בכל זאת נראה שבשאלתנו אדוני יש שונה, והגנב ישלם על סופגניות כפי תעריף ביום הגניבה. מדוע? משום שבעל המאפייה לא היה מחייב אותו במחיר שלא של המבצע. לסיכום, הגנב משלם פה לבעל המאפייה 100 שקלים. חזק וברוך.